שלום לצופים היקרים, ואנחנו בתוכנית נוספת של זווית אחרת, והזווית שלי היום הם בדרך כלל זווית אחרת על החיים. על אנשים שחווים דברים, וחווים טראומות, וחווים כל מיני חוויות קשות, ובכלל חווים דברים בחיים, מה זה עושה להם? אני אומרת שיש לנו אפילו דוגמה להראות את זה, כמו שתכף נתייחס לאורלי שלנו, שהיא האורחת שלנו היום, שגם השתמשה במשפט הזה. מה זה הפרפרים האלו? הפרפרים מתחילים מגולם, ועוברים איזשהו תהליך עם עצמם, ודברים שקורים עם עצמם, ובסוף הם הופכים להיות פרפר, הם הופכים להיות מישהו אחר לגמרי, שלמעשה התחיל מנקודה אחרת, והשתנה בזכות מה שהוא עבר לבן אדם אחר, ואני משלה את זה, באמת, את אותו פרפר, לנו, לחיים שלנו, לדברים שאנחנו חווים, ולאנשים שאנחנו הופכים להיות כתוצאה, אולי אפילו בזכות, לא אולי, בזכות מה שעברנו. אז איתי באולפן היום חברה יקרה, אורלי הלוי, שאת מטפלת רגשית, העצמה לחיים בעצם, העצמה נשית, אבל לא רק נשית, כי אני חושבת שכולנו חווים דברים, גם גברים וגם נשים חווים דברים, ובעצם אנחנו תמיד אומרים שמי שעובר דברים בחיים הוא זה שיכול לתת את הכלים הנכונים לאנשים שבאמת זקוקים לו. לחלוטין. אז אורלי, מי את? קודם כל, תודה רבה. מאוד מתרגשת להיות כאן. תודה לך. מקסימה. כנ"ל. מי אני? אז אני אורלי הלוי, אני בת 44. אימא לשתי בנות, בעיניי זה האפיות שלי, הכוח לחיים שלי. בשביל זה אני קמה. אני מעל 20 שנה מטפלת רגשית, מאמנת, מדיום, מטפלת ברפואה משלימה. פרחי בר, את יודעת, כל העולם הזה של מודעות, העולם של בפנוכו, תמיד סקרן אותי לחקור בעקבות המסע החיים שלי. סקרן אותי לחפור מה קורה בנשמה. בעצם זה הכל טיפול שלך בעצמך. נכון. ואני חושבת שבאמת אנשים שחווים דברים זה סוג של שליחות שהם עושים אחר כך. בשלב מסוים את מבינה שזה שליחות, זה לא על ההתחלה את מבינה שזה שליחות. ברור, ברור. ברגע שאת חווה את המשבר, את אומרת, בואי. גם לא אומרים בזכות, אומרים בזכות אחרי שאת עוברת תהליך. ברור, אחרי. ברור. במהלך כל החיים שלי הרגשתי שהחיים מכינים אותי כל פעם, ממשבר למשבר. כל פעם אומרת, טוב, יהיה בסדר, למדת, החכמת, בואי נתקדם. לא. ואז קרה עוד משבר ועוד משבר. בעצם היה איזשהו מבחן, את מרגישה בעצם שאת עוברת איזשהם מבחנים. לא נגמרים המבחנים, בסדר, אז אני חזקה ואני עוברת, אבל באיזשהו מקום. את יודעת, שהיו אומרים לי, את חזקה? קשה לשמוע את זה, נכון. הייתי כועסת עליה. איך לעזאזל אתם אומרים לי שאני חזקה? לא יכול להיות. לא יכול להיות. בואו תראו אותי בלילה, בוכה, מתרסקת, ואז תגידו, וזה בסדר להתרסק, וזה בסדר לבכות. נכון. להיות שם במקום. אבל שאת בזמן המשבר שאומרים לך, את חזקה, תעברי את זה, לא. אל תגידו לי את זה, לא בא לי לשמוע את זה אפילו. זה אפילו עושה רע. נכון. אבל להבין אחרי זה שבעצם את עברת כאולי מתהליך לתהליך, את באיזשהו מקום עברת משהו, דווקא בזכות התהליכים האלה, בזכות המשברים האלה, זה מה שדרבן אותי ללכת ולחקור, שזה אומר לחקור את מסע הנשמה. אני גם מדיום ומתקשרת, אז בתטא הילינג ועוד. ואני מאסטר בתטא הילינג, אני גם מטפלת וגם מורה בתטא הילינג. חקרתי כל כך הרבה כדי להבין את עצמי מתוך המשברים האלה. הלכתי ולמדתי אצל טוני רובינס, אצל ויאנה סטייבל, שהיא מייסדת שיטה של התטא הילינג. הלכתי ולמדתי אצל אלי שחף ואצל רוי עמוס. באמת, שזה הכל מורה דרך לחיים. אבא שלי, זיכרונו לברכה, לימד אותי שאם את רוצה ללמוד משהו, תלכי עד הסוף. תהיי הכי טובה בו, כדי שתהיי טובה לעצמך, ואחרי זה תוכלי לעזור למישהו אחר. וזה מה שהוא השאיר לי תמיד. בואי ניגע רגע, אנחנו יכולות לדבר על זה עוד הרבה, כי כל כך הרבה מורים וכל כך הרבה מרצים שיכולים לתת לנו כלים ובאמת ללמד אותנו דברים לחיים. אבל אני רוצה דווקא לקחת אותך קצת למסע החיים האישי שלך, על דברים שאת בעצמך חווית, כי בעצם כל מה שאת עושה זה איזשהו תהליך שלך בעצמך. בואי תספרי לנו קצת בכמה נקודות, קשה להגיד בנקודות. זהו, מאוד קשה לתמצת את זה. אבל אני אספר קצת על המסע החיים שלי. במסע החיים שלי חוויתי חרדות, תסכול, הצלחתי לרפא את עצמי מטרום סרטן צוואר הרחם, פיברומיאלגיה, שאין לזה בימינו, אני פשוט הצלחתי לרפא את עצמי, ואני אומרת לך שהייתי במצב קטסטרופלי, אם זה לעבור חוויה של תקיפה מינית, בגיל 15 כמעט, אבל בגיל 24 כבר לחוות את זה עד הסוף. אתה יודע, זה תמיד עולה ותמיד מציף. זה תמיד עולה, זה תמיד מציף, נכון. ותמיד
בזכות המשברים זה האלה. כל כך חשוב כשאת מדברת על זה, כי בעצם אותם נשים שעכשיו, או בכלל אנשים ששומעים אותך אגב, אני לא דיברתי על זה. אני חושבת שזה בין הפעמים הראשונות שאני חושפת את זה ממש החוצה. אבל זה חלק מהתהליך שעברתי עם עצמך. נכון. הגיע הזמן לדבר, כי זה גם אז לא חלק חשפתי מהשחרור. ולא התלוננתי ולא כלום, כי את יודעת, כשאת גודלת בתקופה של פעם, אז אומרים כאילו, את צריכה לשמור על עצמך וזה, ואת לא מבינה שהבעיה היא לא בך. הבעיה היא לא בך. הבעיה היא בכלל לא בך. נכון. אבל היום את הגעת וגם עברת תהליך שלם עם עצמך, אז בעצם חלק מהתהליך הוא לדעת לדבר ולספר על הדברים שקרו לי, גם הקשים ביותר, כי זה חלק מהתהליך שלך עם עצמך וגם חלק מהשליחות שאת מעבירה לאחרים. המסר שאת מעבירה לאחרים. ומה שקרה בעצם, את יודעת, כמו שאמרתי בהתחלה, החיים הובילו אותי למשבר, ואז התרוממתי ממנו והגיע עוד, כי זה ממש היה כמו חניכות, כמו... ואז הגיע המשבר מבחינתי, שהוא הכי גדול, שאני כבר אימא, ובואי, גם עברתי משברים להיכנס להיריון, עברתי טיפולים של IVF, וגם שמה חוויתי סכנת חיים. בהיריון השני שלי אני עברתי סוג של מוות, פגשתי את אבא שלי. עברתי כל כך הרבה, זאת אומרת, אם אני לא אעביר את זה הלאה, להראות לאנשים את יודעת, אומרים שיש תקווה, אל תיקח לבן אדם את התקווה, כי לפעמים התקווה זה חיים שלמים. אם אני לא אעביר את זה הלאה, זה פשוט לעשות עוול. זאת השליחות האמיתית. השליחות האמיתית זה בעצם הטיפול שלך בעצמך. להבין שאפשר להפוך את הבלתי אפשרי לאפשרי. לגמרי. אני חוויתי מוות פנימי. בשנה האחרונה אני נלחמתי. אבל בואי נתחיל מההתחלה, שבעצם המוות הפנימי שלך נבע מעצם שאיבדת את בעלך. לפני שנה, אנחנו בעוד 3 שבועות בעצם, זה תהיה האזכרה של בעלך, זיכרונו לברכה, ובעצם התמודדת גם עם האובדן שלו, שנפטר ממחלת הסרטן. זה לא רק אובדן שלו, סליחה. בדיוק. אוקיי. זה לא רק אובדן שלו, זה 4 שנים של התמודדות. עשינו גם רילוקיישן לחו"ל וחזרנו, ועם הקורונה אז הייתי צריכה להישאר שם לבד עם הבנות, כי לא היו טיסות. זה לגרום לילדות להבין שאתן צריכות להיפרד מאבא, וזה לא קל. אז בעצם את חווה את האובדן הזה, שזה נמשך למעשה 4 שנים, ואיך את מעבירה את זה לבנות, שזה הכי קשה. איך אני מעבירה? תראי, מההתחלה, אנחנו בית מאוד פתוח. מדברים על הכל, חווים את הכל, לטוב, לרע וללא נורא. השנה האחרונה הייתה הכי קשה, כי לי עשו הכנה בבית חולים לפחות 4 פעמים. זה הסוף, זה הסוף, ואני לא ויתרתי. אני חושבת שגם הוא לא ויתר, אם זה כך. הוא לא ויתר, הוא נלחם עד השנייה האחרונה. עד השנייה האחרונה. וביום האחרון שלו, שהתחננתי על נפשי שלא יעזוב אותי, הוא אמר לי, את בחיים לא תישארי לבד. והבטחתי לו. הבטחתי לו שאנחנו נהיה מאושרות, שהשמש עוד תזרח עלינו. וזאת הבטחה בעצם, זה מין צוואה כזאת, להיות מאושרות. כן. זה מצוואה שלך מול עצמך וגם מול הבנות, וזה איזשהו משהו שילווה אתכם לאורך כל הדרך. הצוואה הזאת, אנחנו בעצם מגיע לנו עכשיו גם להיות מאושרות, וזה לפעמים נראה שבתהליך עצמו, איפה אני יכולה להיות בחיים שלי, להיות בעתיד מאושרת, אבל כן, כן. תשמעי, וללכת ולחזור. אני יכולה להגיד לך שעדיין לא בחרתי בחיים באותו שלב. אי אפשר לבחור בחיים באותו שלב. זה גם תהליך. זה היה תהליך מאוד לא קל, אבל בהזכרה של החודש, שהבת שלי הלכה לאיבוד, היא ממש, חשבנו שהיא עוברת אירוע מוחי. מההזכרה עלינו למרם, אוקיי? ומשם מיון אמבולנס, רמב"ם, המקום שלא רציתי לחזור אליו. בעצם גם היא חוותה איזשהו... כן. וגם חזרה לבית חולים, שזה איזשהו סוג של סגירת מעגל. נכון, אבל שם, מעל המיטה שלה, שהיא... ההחלטה הזאת, הצבא הזאת. היא הייתה... לא בפוקוס, היא לא הייתה פה, אבל היא כל הזמן בחנה אותי, איפה אני? החרדה הזאת שמישהו ייעלם לה, ואמרתי לה... כי מישהו בעצם נעלם לה, אבל מישהו גם נשאר איתה. נכון. ואמרתי לה, אני הבטחתי לאבא, ואני מבטיחה גם לך, שמש עוד תזרח עלינו, ואנחנו נחייך, ואנחנו נשמח, ואנחנו נהיה מאושרות. וזאת הצוואה, וזאת הצוואה, ואני חושבת שזה הדבר... וזה היום שבחרתי בחיים. בדיוק. זה היום שבעצם נגמר פרק, ואת לקחת על עצמך עכשיו איזושהי בחירה בחיים, וזה ברור שזה לא כל כך מהר, ועוברים תהליך שלם עם עצמך, והיום את בעצם עושה סוג של שליחות. היום את מטפלת באנשים אחרים, כי עברת כל כך הרבה דברים. תשמעי, אני כל החיים עשיתי, אני מעל 20 שנה בתחום. אבל בואי, ב4 שנים האחרונות,
לא הייתה אורלי, היה מנגנון הישרדותי להציל את גלעד. והיום, וגם כל החיים, הייתי רגילה להיות, את יודעת, בקסטייג', מאחורי הקלעים, להרים את כולם, לדחוף, לעזור לכולם, להיות עמוד התווך של המשפחה, של הבנות, של כולם, כל הזמן. היום, בזכות התהליך הזה, אני חושבת שמותר לי להיות בקדמת הבמה. לא רק מותר לי, אני חייבת זה זכות, זה תפקיד. אני חייבת להיות בקדמת הבמה. זה תפקיד, יש לך שליחות. נכון, נכון. להראות לאנשים שהפרפר הזה, מותר לו לעוף, מותר לו לחיות. אני לא מתה. אני כאן. אני כאן, אני חיה, אני קיימת, מותר לי לחיות. ואת יוצאת עכשיו עם הרצאות מדהימות. את רוצה לשמוע על התאריך של ההרצאה יצא? התאריך של ההרצאה, ואני רוצה עוד הרצאות, אני רוצה שכבר תספרי להם. אבל התאריך של ההרצאה, את יודעת באיזה תאריך הוא יצא? ב-18 לספטמבר בעלי נפטר, ב-18 לאוקטובר, זה היה היום שהחלטתי, בחרתי בחיים, וב-18 לאוקטובר, שנה אחרי, אני על הבמה. את מבינה ששום דבר הוא לא סתם? אין מקריות, הכל קרה מהשם. אז עכשיו, אחרי כל מה ששמענו, והסיפור, והשליחות, וההרצאה, שאנחנו מאחלים לך את כל ההצלחה שבעולם, כי אני מאמינה שתצליחי, כי את בחרת בדרך הנכונה ובחרת בחיים מתוך המשברים, וזה בעצם, מתוך הכאב, ושצמחים מתוך כאב, זו צמיחה אמיתית. אם רוצים להזמין אותך להרצאות, טלפון שלך. הטלפון שלי, אורלי הלוי, 054-813-9303. תתקשרו, זה חשוב, תובנות ומסרים מתוך פרקים בחייך. אורלי, אם מישהו רואה אותנו עכשיו, מה המשפט שהיית אומרת לו, וגם הוא חווה דברים ועובר דברים, מה היית אומרת לו בשביל לחזק אותו ככה? את יודעת, בכל זאת יש לנו מה לתת להם. נכון. מה נגיד להם? שמחשבה יוצרת מציאות. תחשוב טוב, יהיה טוב, ולא רק זה. שדרו לתת מודע? מעבר לשדר לתת מודע. אם אני הבעיה ואני הפתרון, אז אין בעיה. וזה תלוי רק בנו. וזה תלוי רק בנו. אני רוצה להגיד לך שאת אלופה. ותודה רבה לך, ואת מדהימה. תודה לך. ואני גאה בך, אני פשוט גאה בך. ובאמת, אורלי עברה ועוברת, ובאמת יש לה מה לתת ומה להגיד, חשוב לשמוע הרצאות כאלה, כי אנשים חווים לאורך כל הדרך דברים, כמה חשוב שבאמת תשמעו מאנשים שחוו דברים על הבשר שלהם, הם באמת אותם אנשים שיכולים לתת את הכלים האמיתיים לאנשים שצריכים. תבואו להרצאות האלה, תשמעו ותקשיבו, ואם הצלחנו לשנות משהו אפילו הכי קטן בחיים שלכם, אנחנו מאושרות. תודה רבה לכם, ותודה רבה לך, אורלי הלוי. תודה רבה לך.